טוב, לירן, אני רוצה ללכת לך לסיפור שאתה מלווה כאן כבר כמה ימים, וזה עניין שידורי המונדיאל שבהם היו אמורים להיות, היו לצפות גם המחבלים בבתי הכלא. הערב דברים שאומר השר לביטחון הפנים בעקבות הפרסום שלך, הנה השר גלעד ארדן. אין לי שום כוונה לאפשר למחבלי החמאס הארורים לצפות במשחקי המונדיאל בשעה שגופות חיילינו נמצאות ברצועת עזה יחד עם אזרחינו החטופים. אני אמשיך לעשות כל מה שאני יכול כדי להכביד את ידינו על מחבלי החמאס שנמצאים בבתי הכלא ולהכביד את התנאים של יתר האסירים הביטחוניים עד למינימום שהדין הבינלאומי מחייב את מדינת ישראל. לירן, צריך להזכיר מכתב של פורום המשפחות שאתה מפרסם בשבוע שעבר, ולמעשה קמפיין שאתה מוביל נגד הדבר הזה, שידורי המונדיאל עם חבלים. נכון, יום חמישי אנחנו מפרסמים לראשונה במהדורת החדשות 74 משפחות של פורום בוחרים בחיים של המשפחות השקולות, שצריך לומר שמי שמלווה אותם זה תנועת אם תרצו שמלווה אותם כל השנה באופן אדוק, ליוותה אותם גם כאן, והמכתב הזה שוגר לנציבת שב"ס עפרה קלינגר, וכותב גם השר לביטחון פנים גלעד ארדן, כאשר בכל סוף השבוע הזה אני החלטתי לנהל איזשהו קמפיין בטוויטר, כאשר בכל יום אני מציין שם אחר של עוד מחבל או שניים, ממש עם השמות שלהם ועם המקרים של ה... עם בקשה מאוד מאוד הגיונית. המחבלים האלה לא צריכים לזכות בפריבילגיה הזאת של לצפות בשידורי המונדיאל כשהם יושבים בבתי הכלא. בדיוק. שלא לדבר על הטבות אחרות שצריך לקחת מהם. נכון, נכון. הרבה מאוד ציוצים שהעליתי בטוויטר, גם לשר גלעד ארדן, גם לשרים אחרים, והנה התוצאה. היום השר גלעד ארדן מודיע באמת על הדבר הזה, אבל לסיום צריך לומר דבר מאוד חשוב. ההטבה הזאת של הצפייה במונדיאל זה פיפס קטן מאוד מגוון רחב מאוד של הטבות שהם מקבלים, וזה מה שצריך לטפל בו בעיקר. אין ספק שהמונדיאל הזה איזשהו משהו סימבולי אם תרצה. אני שמח שהשגנו את ההישג הזה, אבל ההישג הגדול ביותר הוא להשוות לפחות בשלב הראשון את התנאים של המחבלים בבתי הכלא לתנאים של האסירים הפליליים. לצערי, אין ביניהם שום דמיון בתנאים האלה. לירן לוי, תודה רבה לך על הדברים. תודה לך, לילה טוב.